עושים סוג של משהו מעניין עם KFC. אז הם קונים KFC, עופות והכל. שמים את זה בתוך המכונת אורז, עם אורז, עם ה-KFC, מבשלים אותו ביחד. שהאורז מקבל את הטעם של ה-KFC. העוף מתפרק כזה. אין לנו רייס קוקר. אנחנו צריכים... לחנות! ללכת לחנות. רוצה כזה הביתה? דווקא הייתי ממש רוצה, היה לנו מקום גדול. יא. הוא עומד שמה. מצאתי את הרייס קוקר. זה לא זה? כן. אז אנחנו צריכים משהו לא סתם שישמש אותו גם לאחר כך. גם אנחנו לא צריכים גדול מדי. תסתכלי על המחירים. כמעט 100, 80, 73. הנה, 200, זה איכותים יותר. יש אחד ל-40, אבל זה 50 דולר. זה, איך פותחים אותו? כל הכבוד, רון. שברתי את זה. כנראה זה מה שקונים. זה אתה, את זה אתה רוצה? שברתי את זה. בואו נתקדם קצת. קוניג'יבה מיפן, כאן אירה-צ'אן, ואני נמצאת ליד מכונות אורז. אנחנו נמצאים עכשיו בחנות חשמל, יש לי דיסקוט, אינסטגרם, טיק טוק, דיסקוט, שרת מיינקראפט וחנות, קישורים פה למטה. ואם אתם רוצים לשחק במיינקראפט, תכנסו קודם כל לדיסקוט. וכמובן, אני יודעת שהרבה מכם רק הגיעו לסרטון ואתם חדשים, תלחצו לכפתור הרשמה ועל הפעמון, כי נעשה עוד דברים מזויים כאלה. ויש המון המון דברים מטורפים שאנחנו עושים מיפן. האם אתם רואים את כל המכונות האלה? יבא בואו. 700 דולר, חשבתם שאיזה דבר כזה יכול להגיע? תראי זה קטן. 700 דולר. Oh my god, אין לנו 700 דולר. Yeah, אני... Well... No. No. 670 דולר. אומייגאד. 670. 780. נו ווי. אין לנו, אין לנו. אנחנו צריכים קטן לשני אנשים, לא צריכים למשפחה. מה קרה? וואל, זה מכשיר, אחד המכשירים החשובים ביפן, כי כל המנות שלהם מורכבות מאורז. דוד. יא. 800 דולר להכין אורז? אבל זה מכין עוד דברים, יש להם עוד מלא מתכונים בתוך הסיר הזה. סיר פלאים. No way, man, no bloody way. טוב, אנחנו צריכים לקנות אחד. בוא נלך על ה-800, מה את אומרת? בבקשה, תתרמו למבט כבוד, אין לנו כסף. אנחנו צריכים שווק חדש. אנחנו קונים 800. אף פעם לא יקנה 800. טוב, בוא נעשה חקירה, כן? בוא נעשה חקירה. היי. קנינו משהו. בוא נפתח את זה. זה מסוכן לחתולים. אוקיי, זה ישר לזבל. הנה המכונה שלנו. כוס מדידה, כף אורז. וכובע לראש. קינו אורז, שמנו את זה בפנים. אורז. מים, תגיד לי מתי לעצור. אז אמרנו עד 2 או 3? בוא נגיע ל-2 ונראה איך אנחנו מרגישים עם 2. כן. נראה לי 2, זה תחשב יותר מים? אולי טיפה יותר? 2.5. קוביית בוליון. זה שויו? בשביל מליחות. באמת? זה הסיבה? זה. אתה מגזים. KFC bucket. נייר. נייר. תשע, שים את זה. מהמם, אה? נייס. נכון? נייס. אוקיי, אז איך... בא לי לאכול את זה ככה? וואל. יא. אוקיי, אני רוצה את הדרומסטיק. 100%. נכניס דרומסטיק? יא. תכניסי. אוקיי, בוא נכניס. אחד בפנים. אוקיי. מה אתה רוצה? מה עם חלק הזה? אוקיי, מושלם. וגם אני חושב שכדאי להכניס
יש את החלק גושני כזה, זה זה? אני חושב שכדאי להכניס את זה, כי זה קשה לאכול. כן, זה התבשל טוב. אתה רוצה להכניס עוד דרומסטיק? כן, דרומסטיק או עוד חלק כמו הוא. או שזה מספיק. לא, צריכים עוד. יש מקום. עוד חלק כזה? כן. יש? אני בטוח שיש. תבדוק. אם יש, נכניס אותו. לא בטוח בכלל. זה נראה לי. No, this is an awesome guy. גם זה awesome guy. וואו, רק נתנו לנו אחד מהקשה. אז תבחרי מה שאת רוצה. דרומסטיק, יהיה קל לפרק אותו. דרומסטיק, עוד דרומסטיק, שני דרומסטיקס, ונראה לי שני חתיכות חזה. שני רגליים ושני חתיכות חזה, נראה לי, לא יודעת. נראה לי זה כנף, כנף וחזה. אוקיי. ושומן, המון. שמן. המון שמן. שמן. בעיקרון ככה זה נראה, בוא נכניס את זה ל... רציתי להגיד מיקרוגל. המכונת האורז. זה סוג של סרטון ניסוי באוכל. זה כן, לגמרי, לא? אוקיי. אז פשוט... ככה. ואני בטוח שזה עכשיו יתחיל לעבוד. זה הכל. בחרתי את הקורס שרצינו, זה usual, זה רגיל. כל דבר אחר, הנה אתם רואים, לא עובד כלום יותר, כי פשוט נראה שצריכים עכשיו לחכות. הוא לא עושה רעשים. אין לנו שום ניסיון עם זה. חוויות ביפן. אוקיי. עבר חצי שעה. חצי שעה עבר? כן. Yep. וואו. וואו, תראו את זה. טוב, צריכים לשנות זווית. את האמת, אנחנו לא יודעים אם הכנו את זה טוב, אבל נקווה לטובה. בואו נפרק קצת את העוף. או, וואו. תחזיק את השולחן המתנדד. לא, מה תקדאי. אוקיי. יצא מנסה לטפס עליי. נראה לי החלק הכי טעים זה פה באמצע, משום מה. צריך לקחת ביס. יא. אתה עושה פו. איך? או, טעים. יא? כן, בוא נמשיך לפרק את זה עוד, אבל... חושב ש... די קשה לקחת ככה, כן, לא רואה מה אני עושה. גם הקפה היא לאורז בלבד נראה לי. אין בשר. הנה, here we go. הנה, here we go, here we go. נראה לי, הקפה לא מתאימה. אוקיי, בסדר לבינתיים, לא? אופס. אופסי, זהירות. זה המון בשר. אוי, יש ננקוצו. רוצה את הננקוצו? לא, לא, אחר כך. נראה לי, אם היינו שמים טיפה יותר מים ויותר זמן, העוף היה מתפרק עוד יותר. אבל אנחנו מתים רעב, וחצי שעה זה הרבה זמן. זה דווקא יצא טוב מאוד. אני לא מתלונן בכלל. ויש את הטעם של העוף באורז. הנה, רק אורז. בלי בשר. וואה, מרגישים ממש את ה-KFC באורז. כן, I'm telling you, נכון? כן, וגם לא בדיוק שרוף שרוף, זה כאילו קצת שחום כזה. וואה, מה? אז נראה לי שאם היינו קונים את המכשיר האיכותי, לא היה שום דבר שרוף. אז היה שם מכשיר ממש ממש איכותי, אולי איזה 800 דולר כמעט. כאילו גם ה-200 דולר, אני מתכוון לאלה. אז לא היה שום דבר שאת אוהבת. כי הכל היה מבושל. בלי שום נשרף, אני בטוח. לא חייב, לא חייב, אבל אולי, אולי. מאחד עד עשר, מה אתה חושב שעשינו? פעם ראשונה משתמשים במכונת אורז. שבע. שבע. טעים. אני חושבת שהוא מספר 8, אבל עדיין אפשר לשפר. אני חושבת שאם אנו, כמו שאמרתי, מבשלים עם קצת יותר מים, אולי טיפה יותר זמן. אני חושב שהזמן הבעיה, אני חושב שמים. מים, יא. מים. והיה אפשר להוסיף עוד דברים בצל ירוק. בטח. כל מיני תוספות נחמדות. אז אולי נכין עם פיצה? יש שם. What do you mean? נזמין דומינוס, נשים פיצה עם אורז. נעשה ניסויים במכונת אורז. אוקיי. ניסוי אוכל. אם יש לכם רעיונות, מה הייתם רוצים שאנחנו נשים בתוך מכונת אורז, תגיבו למטה. ואין בישראל KFC, נכון? אין להם. לא, לא, לא. זה, פתחו חדש. מתי? פתחו KFC חדש בישראל. מתי?
לא מזמן, ממש לא מזמן. יכולת ללכת מתי שהיית? לא, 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 לא. בדיוק כשעזבתי זה נפתח. וואו, וואו, תל אביב, נכון? לא, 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 לא. איפשהו, בנצרת. מה זה נצרת? לא מרכז, זה מה שאני יודעת. לא, לא מכיר. אני יודעת שזה לא קשר, וחלק הגיבו לי, אני גרה בדיוק ליד, אז אני הולכת. זה כיף. או, לא קשר. או, אוקיי. פעם ניסו לפתוח בארץ KFC כשר, אבל משהו עם המתכון לא עבד להם, זה נכשל. אז ויתרו, ועכשיו אמרו בסדר, פשוט נפתח לא כשר? אולי, אולי. בסדר. אני חושבת שעדיין אפשר למצוא את המתכון שיהיה כשר, אבל כי היום המרכיבים שונים. לא יודע. התפתחו יותר. טוב, תודה רבה שצפיתם.